אוקיי. שלום לכולם. פרשת השבוע היא פרשת וירא. סליחה, פרשת וירא. הפרשה השנייה של ספר שמות. זו הפרשה שבה מתייצבים משה ואהרון מול פרעה. מתייצבים משה ואהרון מול פרעה, ובעצם מתחיל התהליך שבפועל יוביל ליציאת מצרים. בפרשה הזאת, פרשת וירא, מתוארים שבע מתוך עשרת המכות. מתוארים שבע מתוך עשרת המכות, כאשר הנושא שעליו אני רוצה להתמקד היום הוא נושא שלא קשור למכות עצמם, אלא קשור למשהו שקרה לפני זה, והוא אבל במהות שלו מסביר את כל מה שהיה בין משה לבין פרעה, כל ההתמודדות שהייתה בין משה לבין פרעה. פרעה, נזכור, הוא מלך מצרים, משה הוא לימים המנהיג הראשון של עם ישראל, ברגע זה הוא כאילו בתחילת שליחותו כמי שמוציא בני ישראל ממצרים, ויש איזה דבר שמופיע פעמיים בתורה, ואנשים לפעמים מתבלבלים כי לא זוכרים מה נאמר מתי. נתחיל מפרשת השבוע. בפרשת השבוע, לפני שמשה ואהרון מגיעים לפרעה, בפעם הראשונה, כלומר, כבר בסוף פרשת שמות מתואר שהם באים לפרעה ואומרים לו שהשם שלח אותם, והוא מכביד את העבודה. הוא אומר לה, במקום שאני אספק לכם תבן, עכשיו אתם גם תספקו לעצמכם תבן וגם תעשו תלוונים במתכונת תלוונים. ובפועל, כשהם חוזרים בפרשת וירא, לפני מכת הדם, לפני המכה הראשונה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה ואהרון, כי יאמר אליכם פרעה, תנו לכם מופת. בואו נראה רגע את הקטע הזה מפרשת וירא, אחרי זה נראה איזה קטע נוסף שנמצא בתורה קודם לכן, ואנשים מבלבלים לפעמים בין הדברים. בספר שמות, פרשת וירא. ויאמר השם אל משה ואל אהרון לאמור, כי ידבר אליכם פרעה לאמור, תנו לכם מופת, ואמרת אל אהרון. שימו לב פה לסדר הדברים, משה ואהרון ביחד עומדים לפני פרעה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תאמר לאהרון, קח את מתך ואשלך לפני פרעה יהי לתנים. כן, כדי שפרעה יתרשם שאתם אכן לא סתם, אלא יש לכם איזה כוחות, אתם באים בשם בורא עולם, אז הנה תראה לו שאתה יכול להפוך מטה לתנים. מדובר פה במטה של אהרון, כן? המטה של אהרון יהפוך לתנים. ויבוא משה ואהרון אל פרעה ויעשו כן כאשר ציווה השם וישלך אהרון את מטהו לפני פרעה ולפני עבדיו ויהי לתנים. פרעה לא נורא מתרגש מזה, ויקרא גם פרעה לחכמים ולמחשבים ויעשו גם הם חרטומי מצרים בלהטיהם כן, וישליכו איש מטהו ויהיו לתנינים. אז גם הם יודעים לעשות את זה. אלא שמה שקרה, ויבלע מטה אהרון את מטותם. ויחזק לב פרעה ולא שמע עליהם, למרות שלכאורה היה פה דבר מאוד מרשים, שהנה לכאורה בנקודות הוא הצליח יותר, שהרי מטה אהרון בלע את מטותם של החרטומים. עדיין פרעה מקשיח את ליבו ולא שמע עליהם כאשר דיבר השם. השם אמר להם מראש שפרעה יקשיח את ליבו, כי היה עניין להביא את כל עשרת המכות עליו כדי להוכיח לו, למצרים, ליהודים, לדורות, שהשם הוא אלוקים. ויאמר השם אל משה, כבד לב פרעה, מעין לשלח מעין לשלח העם, לך אל פרעה בבוקר, הנה יוצא המימה וניצבת לקראתו על שפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש תיקח בידיך. עכשיו שימו לב, כאן הוא מדבר על מטה שנהפך לנחש. וכאן מדובר על המטה שנהפך לתנים, ומדובר פה בשני מטות. בשני מטות. המטה שנהפך לנחש זה המטה של משה, ומדובר באירוע שקדם לאירוע הזה. זה נמצא בספר שמות פרק ז'. בשבוע שעבר קראנו את פרשת שמות. פרשת שמות כשמשה בסנה, הקדוש ברוך הוא נדלה אליו בראשונה עדיין בסנה, לא במצרים, כן? אז משה נשלח על ידי האלוקים להוציא בני ישראל ממצרים, ומשה אומר, מי אנוכי כי אלך את פרעה וכי יוצא את בני ישראל מארץ מצרים? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה האיש. אז הוא מנסה להתחמק מהשליחות הזאת באמתלאות שונות, שלח נביע תשלח, יש טובים ממני, לא איש דברים אנוכי וכן הלאה. ובין היתר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה כדי להתחמק מהשליחות, כדי לא לקבל על עצמו את המשימה הזאת, בני ישראל לא יאמינו לי. אני אבוא אליהם ויגיד שאלוקים דיבר איתי, הם לא יאמינו לי. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, הם כן יאמינו לך, ואני אתן לך אותות כדי שהם יאמינו לך. הוא נותן לו שם שלוש אותות. בואו רגע נראה, נחזור חזרה
לספר שמות פרק ג', רק לפני זה בואו תראו דבר מעניין, ובהמשך ננסה להסביר אותו. כאן כתוב כך, כאן, בפרק ז', ויאמר השם למשה ולאהרון, כי ידבר אליכם פרעה לאמור, תנו לכם מופת, ואמרת אל אהרון, קח את מתך ואשלך לפני פרעה, יהי לתנין. מה זה תנין? או אליגייטור, או קרוקודייל, נכון? זה התנין כמו שאנחנו מכירים אותו היום. רש"י כאן, על המילים יהי לתנין, רש"י אומר, תנין נחש. ומה, רש"י לא יודע שיש הבדל בין תנין לבין נחש? כל ילד בגן יודע, איך רש"י לא יודע? וחוץ מזה, כאן כתוב תנין בפירוש. כשאנחנו חוזרים חזרה לפרק ג', תראו מה כתוב בפרק ג', ויען משה ויאמר, פרק ד', סליחה, ויען משה ויאמר, והם לא יאמינו לי, ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו, לא נראה אליך השם, זה עוד בסנה שם, עוד לפני שהוא מגיע למצרים. ויאמר השם אליו, מה זה בידך? ויאמר, מתה. ויאמר, השליחהו ארצה, וישליחו ארצה, ויהי לנחש. וינוס משה מפניו. ויאמר השם אל משה, שלח ידך ויחוז מזנבו, וישלח ידו ויחזק בו, ויהי למטה בכפו. אז קודם כל נבין שמדובר פה בשני אירועים שונים. אחד שקרה בסנה למשה, ושם הוא נקרא להשליך את המטה, והמטה הופך לנחש, ואז הוא בורח מפניו כי הוא פוחד מהנחש. והוא אומר לו, אל תפחד, תחזיק אותו בזנב. הוא מחזיק אותו בזנב, הוא חוזר להיות מטה בכפו. זה היה אצל משה. עכשיו, בפרשת וערה, מדובר פה על המטה של אהרון בכלל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תגיד לאהרון שישליך את מטהו, והמטה הזה יהפוך לתנין. ורש"י אומר, תנין נחש. מה פשר הדבר הזה? אז דעו לכם שהסיפור הזה של הנחש והתנין, המטה והנחש, הוא סיפור גדול מאוד. מסביבו סובבים הרבה מאוד עניינים. למעשה כל מה שקרה בגדול, בעשר המכות, בהתמודדות בין משה לבין פרעה, היה בעצם הסיפור של הנחש והמטה. הנחש מול המטה. כי המטה מבטא דבר מסוים והנחש מבטא דבר אחר. עכשיו, יש לי פה איזה בעיה עם הסדר של השקפים, לכן רציתי את הווי-פיי, אבל הווי-פיי לא עובד כאן, אז אני אדלג פה ואחזור, אצטרך ללכת ולחזור, אז תסלחו לי טיפה על ה... טלטלת הזאת שתהיה כאן, אנחנו נדלג ונחזור בחזרה לאן שצריך לחזור. אני רוצה לראות לכם קטע שמופיע בספר שנקרא שפת אמת. שפת אמת זה ספר על התורה שבעצם מדבר על הרבה עניינים שמבוארים בתורת הקבלה. וננסה להבין את הדברים. דברים לא פשוטים, בואו ננסה אבל להבין אותם. לפני השפת אמת, הוא מתייחס למדרש הזה. בואו נראה את המדרש. המדרש נמצא בספר שמות, פרשת ט', על הפסוק הזה. כאן, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, תגיד לאהרון שישליך את מטהו לפני פרעה יהי לתנין, ואשליך לפני פרעה יהי לתנין. אז אומר המדרש ככה, מה ראה הקדוש ברוך הוא להקיש מלכות מצרים לנחש? אנחנו כבר יודעים שרש"י אומר שהתנין זה נחש, אוקיי? עכשיו, מה שבעצם המדרש כאן אומר, שמה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה לעשות, זה להשליך את המטה, והמטה יהפוך לנחש, והמדרש בעצם אומר נחש הזה, התנין הזה, זה מלכות מצרים. כך, מלכות מצרים מיוצגת על ידי הנחש. מה ראה הקדוש ברוך הוא להקיש מלכות מצרים לנחש? מה הנחש מעוקם, אף מלכות מצרים מעקמת דרכיה. לפיכך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, כשם שהנחש מעוקם, אף פרעה מעוקם. כשיבוא להתעקם, אמור לאהרון, ויתלה את המטה כנגדו. כלומר, בזה אתה לוקה. אל תתעקם, בזה אתה לוקה. המדרש הוא מאוד עמוק, הוא מאוד סתום, הוא מאוד לא מובן. ברובד הפנימי יותר, הרי אני אחזור שוב על העיקרון, שבכל פסוק בתורה יש ארבעה רבדים, פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. הדרש, שימו לב, זה הרובד השלישי בעומקו. פשט, רמז, דרש וסוד. הסוד זה המדרגה היותר פנימית מאשר הדרש, אוקיי? אז... באמת, באינפורמציה שנמצאת בקבלה ובספר שנקרא שפת אמת, הוא מסכם את הדברים, הוא אומר את הדברים בתמציתיות, וזה בעצם יהיה הנושא שפחות או יותר של השיעור הזה. אני אנסה לפשט את הדברים עד כמה שאנחנו נהיה מסוגלים להתחבר אליהם. אז בואו נראה, הוא אומר כך. בעניין המטה יהי לתנין, ובמדרש,
מצטט את המדרש הזה, מדרש רבה כאן, שהוגשו המלכות לנחש, מלכות מצרים הוגשה לנחש. ובפרשת שמות, אותו דבר בפרשת שמות, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה בסנה, השליחהו ארצה, ויהי לנחש וינוס משה מפניו, ואז הוא אומר לו, אחוז בזנבו. אז הוא מסביר את זה ככה, העניין הוא, כי הגלות בא לברר התערובת טוב ורע שנעשה על ידי החטא מעץ הדעת טוב ורע. דכתיב, ויגרש את האדם וכו'. עכשיו ננסה טיפה להבין את כמה מילים האלה. הגלות הראשונה שהייתה בעולם לעם ישראל הייתה גלות מצרים. הגלות הזאת היא במידה מסוימת קצת משונה, כי היא הגלות שהייתה עוד לפני שנהיינו לעם בכלל. שהרי למצרים לא גלינו כעם, למצרים ירדה משפחת יעקב המורחבת, ו-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ממצרים יצא עם ישראל. ולכן הגלויות של עם ישראל בדרך כלל נמנות החל מגלות בבל, אחרי שכבר היינו בארץ והיה לנו בית מקדש ובאו בבלים והחריבו את הבית הראשון. אז יש 4 מלכויות שהגלו אותנו, מלכות בבל, מלכות פרס ומדי, מלכות יוון ומלכות רומי, מלכות אדום. אז מקובל לדבר על הגלויות כ-4 גלויות, שמתחילות החל מבבל והלאה, נכון? אבל למעשה, הגלות הבסיסית הראשונה הייתה גלות מצרים, שקדמה להכל, גלות מצרים. אז גלות מצרים בעצם היא הבסיס של כל הגלויות כולם. אני אחזור בקצרה על דברים שדיברנו עליהם בשנים שעברו לחלק גדול מהאנשים שהיו, ומי שלא היה, אז תמיד אפשר להשלים את הדברים. היום הכל מתועד ונמצא באינטרנט, ואפשר לעלות ליוטיוב ולשמוע את כל השיעורים, כל מי שהפסיד בעבר. זה מה שאמרתי לה בדיוק, כשאני שומעת את השיעורים שלך. אוקיי, נכון, בהחלט. הסיבה, גלות מצרים התחילה לא בספר שמות, למרות שככה זה נראה. ויקום מלך הרדה של מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, הנה עמני ישראל רבצו ממנו, כמו שכתוב בפסוקים הראשונים של פרשת שמות. שם נראה להרבה אנשים שהתחילה גלות מצרים. גלות מצרים לא התחילה שם, גלות מצרים מתחילה כבר בספר בראשית. בברית בין הבתרים, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם. זה הרבה לפני שנולד פרעה שהחליט לשעבד את בני ישראל. זאת אומרת, מדובר באיזה גזרה קדומה שכבר קשורה לנחזתה מראש או נאמרה מראש לאברהם אבינו עוד. וכמובן שהשאלה נשאלת, למה? על שום מה? מה פתאום אברהם אבינו מתבשר שבניו ייווצרו בתוך גלות ויהיו בתוך גלות, לא סתם גלות, של שיעבוד ועינוי ועבדו ועינו אותם. והדברים מתבהרים, ובשיעור אחר שנתנו בשנים שעברו, דיברנו על זה בהרחבה, בתורת הקבלה מבואר שהצורך של בני ישראל לרדת למצרים ולהשתעבד בגלות מצרים נבע מחטא אדם הראשון. מהקלקול הגדול של חטא אדם הראשון, שם הכל התחיל. הגלות, גלות מצרים הייתה לטהר חלק מבני האדם, מבניו של אדם הראשון. כאשר אדם הראשון, אבי האנושות, הביא את העולם כולו למצב שבו היה צריך לעלות מהמצב של הקלקול שבא אחרי החטא, לחזור למצב שלפני. וזה לא נעשה בכל בני האדם בעולם, זה נעשה בבני אברהם, וזאת הבשורה. שהקדוש ברוך הוא מבשר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך ועבדו ועינו אותם, כאשר השיעבוד במצרים וגאולת מצרים תגאל אותם ממה שנקרא בקבלה זוהמת הנחש, והאפקט של חטא אדם הראשון. לכן, הכל קשור לחטא אדם הראשון, ושם נמצא הסיפור. עכשיו בואו נזכור דבר מעניין, שחטא אדם הראשון, אחד מגיבורי הסיפור שם בעצם, מי שהוביל וגרר את החטא היה הנחש הקדמוני, וזה הנחש, זה המטה שנהפך לנחש. עכשיו בואו נראה איך כל הדברים מתחברים. נחזור עוד פעם לכאן. בעניין המטה היא לתנינו, ובמדרש שהוגשו מלכות מצרים לנחש, ובפרשת שמות השליחה הוא ארצה והיא לנחש, וינוס משה מפניו, ויאמר אחוז בזנבו והיא למטה בכפו. העניין, כי הגלות, גלות מצרים, בא לברר התערובת טוב ורע. שהרי האכילה, הנחש פיתה את אדם וחווה לאכול מעץ הדעת טוב ורע. זה עץ שערבב את כל הטוב ברע. כלומר, האכילה מעץ הדעת טוב ורע הייתה הכנסה של ערבוב, של אין יותר טוב נקי. כל טוב מעורב ברע. וזה בעצם הקלקול שמדובר עליו הרבה בתורת הקבלה. התיקון מהקלקול הזה זה להפריד את הרע מן הטוב ולהחזיר בחזרה את הטוב למקומו.
שזה תהליך ארוך, שיקרה לאורך כל ההיסטוריה, ורק באחרית הימים הוא יתברר לגמרי. עכשיו, התחלת התהליך הזה, של תיקון הקלקול הזה, נעשתה בגלות מצרים. העניין הוא כי הגלות בא לברר התערובת טוב ורע שנעשה על ידי החטא מעץ הדעת טוב ורע. דכתיב ויגרש את האדם. עכשיו, אם אתם זוכרים, כתוב שם ויגרש את האדם, שהוא גרש את האדם לגן עדן. וישם מקדם לגן עדן את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת. והמושג הזה חרב מתהפכת הוא משונה, יש לו כמובן הסברים רבים מאוד. מה שהוא מתאר פה, מה שהוא מתייחס כאן לדבר מעניין, שלהט החרב המתהפכת זה המטה שנהפך לנחש והנחש שנהפך למטה. זה הלהט של, החרב המתהפכת. ויגרש את האדם להט החרב המתהפכת, והוא עצמו עניין היפוך הנחש למטה והמטה לנחש. כי רצונו התברך היה להיות וקוט האדם בעץ החיים. אני אסביר גם את זה. כשאנחנו קוראים את התיאור של מה שקרה שם בגן עדן, יש לי פה את זה בעצם בפסוקים, בואו נראה רק איפה זה, כי אמרתי לכם, זה לא נורא מסודר לי פה. ולפני זה שנייה. הנה. בואו נראה. ויצר השם אלוקים את האדם, אני חוזר לבריאת העולם, בריאת האדם. ויצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה ויפח באפר נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. והייתה השם אלוקים בגן בעדן מקדם וישם שם את האדם אשר יצר. עכשיו, מה יש בגן? ויצמח השם אלוקים באדמה כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, שימו לב, ועץ החיים בתוך הגן ועץ הדעת טוב ורע. שני העצים המרכזיים בגן זה העץ הזה, עץ החיים ועץ הדעת טוב ורע. זה מה שיש בגן. עכשיו, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ושם אותו בגן הזה עם העצים האלה. ועכשיו הוא מצווה אותו. ויקח השם אלוקים את האדם והנחיל בגן עדן לעובדה ולשומרה, ויצר השם אלוקים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. בואו נבין מה זה אומר. מה זה מכל עץ הגן אכול תאכל? הנה העצים בגן. כמה, איזה סוגים של עצים יש בגן? כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל. זה כותרת שתחתיה יש הרבה מאוד עצים. עץ אחד בלבד שקוראים לו עץ החיים, ועץ הדעת טוב ורע. עכשיו, שהוא שם אותו בגן עדן ואומר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל, זאת אומרת, מכל העצים. רק עכשיו בא הציווי, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. רק מעץ הזה אל תאכל. זאת אומרת, ממה מותר לאדם לאכול? מכל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ומעץ החיים. ומעץ החיים. כלומר, וזה מה שהוא אומר שם, שפת אמת, שהרצון האנוכי היה שהאדם יאכל מעץ החיים, והוא לא אכל מעץ החיים. הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע. ואחרי שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, אז הוא מרחיק אותו מעץ החיים. עכשיו הוא אמר לו, אם תאכל מעץ הדעת טוב ורע, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. אם תאכל תמות. עכשיו, אומר האלוקים אחרי שהוא אכל, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ואתה, כלומר אחרי שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, פן ישלח ידו ואכל מעץ החיים ואכל וחי לעולם. ואז הוא מרחיק אותו מעץ החיים, הוא מגרש אותו מגן עדן, והוא שם את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים. אז שנבין עוד פעם את סדר הדברים. במקור הוא היה, והרצון האלוקי היה, שהוא כן יאכל מעץ החיים. מה זה? אחרי שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, אז הוא לא יכול יותר לאכול מעץ החיים. כי, נבין, אתם יודעים מה, ואולי זה יהיה הקשר טיפה לאירוע שבו אנחנו נמצאים, שזה ניחום אבלים, וההבנה של המושג שנקרא מוות. לאדם הראשון נאמר, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. אם תאכל מעץ הדעת טוב ורע, מות תמות. מבאר הרמב"ן, ביום שתאכל, אין הכוונה ביום שתאכל תמות, אלא ביום שתאכל תהיה בר מוות. תהיה מחויב מיתה. זאת אומרת, שהרצון האלוקי היה בבריאת האדם לברוא אדם שיחיה לעולם. לא אדם שימות. הוא לא רצה לברוא אדם כדי להמית אותו. המוות נברא בעולם כאופציה. והאדם הכניס את עצמו לתוך האופציה הזאת. זה המשמעות, כי ביום אכולך ממנו מות תמות, אם תאכל תהיה בר מוות. והאדם אכל, ולכן יש מוות בעולם. תיאורטית, אילו האדם הראשון לא היה אוכל מעץ הדעת טוב ורע, לא היה מוות בעולם. אבל היה בור ואמרץ, לא היה מבדיל בין טוב לרע. היה חי לעולם, אוקיי, בלי לדעת מה טוב ומה רע. אוקיי, לא, לא. דיברנו על זה פעם, ובטוח שהגיע הזמן לחזור על זה, כי זה היה לפני הרבה שנים. להסביר את כל הסוגיה שנקראת... אבל מי זה היה שומע על העולם? אבל רגע, לאט לאט, טורקי.
אני לא יכול לענות על חמש שאלות בבת אחת. שנייה. דיברנו בעבר באריכות, פעם, אבל זה היה באמת לפני הרבה זמן, והגיע הזמן לחזור על זה, להסביר את כל הסוגיה שנקראת חטא אדם הראשון. זה היה לפני הרבה זמן. אפשר להיכנס לאינטרנט ולשמור. נכון. האכילה מעץ הדעת טוב ורע, לא כמו שאנשים חושבים. האכילה מעץ הדעת טוב ורע לא הייתה דבר טוב לאדם, הייתה דבר רע לאדם. היא לא שיפרה את מדרגת הדעת של האדם, היא הנמיכה והשפילה את מדרגת הדעת של האדם. לפני האכילה מעץ הדעת טוב ורע, האדם הראשון היה בעל דעה גדולה ורחבה עד מאוד. הוא ידע להבחין בין אמת לבין שקר. יש הבדל בין צמד המושגים אמת ושקר לצמד המושגים טוב ורע. טוב ורע זה מושגים רלטיביים, זה מושגים יחסיים. אמת ושקר זה מושגים מוחלטים. תפיסת האדם את המציאות הייתה תפיסה של אבסולוט, שבה היה אמת ושקר, הדברים היו מאוד חדים. טוב ורע זה מין מערכת מושגים שלא הייתה קיימת בתודעת האדם, והיא לא מערכת מושגים שמשפרת את מדרגת הדעת וההבחנה, אלא משבשת אותה. מכיוון שטוב, יש טוב יחסי ויש רע יחסי. וטוב יחסי הוא לא טוב באמת. טוב יחסי הוא יכול להיות טוב מאוד מאוד שקרי. כלומר, כשאתה נותן סוכריה לילד ואתה שואל אותו, זה טוב? אין ספק שהתשובה הילדותית של הילד תהיה זה טוב. אמא של הילד יודעת שסוכריה אחת זה טוב, אבל 10 סוכריות זה לא טוב, אבל הילד לא יודע את זה. מבחינתו 10 סוכריות זה טוב פי 10 מאשר סוכריה אחת. ו-100 סוכריות זה טוב פי 100 מאשר סוכריה אחת. הוא בטוח, כי עולם המושגים הילדותי שלו זה טוב לי עכשיו, טעים לי בפה. ומבחינתו זה מה שקובע. יש פה מצב בעייתי שהטוב משקר אותך. הוא נותן לך הרגשה של כיף ברגע הזה, אבל לטווח הארוך זה גורם נזק נוראי. ולא רק סוכריה ולא רק ילד. כל העולם סובל מהטוב היחסי הזה, כאשר הרבה אנשים מבססים את ההחלטות שלהם בחיים על טוב רלטיבי, שבלונג טרם, בטווח הארוך, הוא הרסני. וזה דבר שלא היה קיים. כלומר, יש פה אפשרות שהאדם ייפול לכל מיני בורות שילמה לה היה טוב יחסי בעולם, אלא כל טוב היה אבסולוטי וכל רע היה אבסולוטי, שזה בעצם מדרגת האמת והשקר, אז הבורות האלה לא היו קיימים, והאופציות נפילה האלה לא היו קיימות. זה היה המצב של האדם הראשון לפני החטא. האכילה מעץ הדעת טוב ורע הכניסה אותו למערכת מושגים שמשבשת לו את ההחלטות. ולכן זה לא היה טוב לו לאכול מעץ הדעת טוב ורע, ולא רק זה, הוא ערבב את כל הטוב בעולם ברע. זה קצת על קצה המזלג ממשהו שצריך להרחיב בו הרבה יותר. רק בשורה התחתונה, התשובה על השאלה הזאת, האכילה מעץ הדעת טוב ורע לא עשתה אותו יותר חכם, אלא עשתה אותו פחות חכם. אבל זה דבר שטעון לימוד. בכל מקרה, האדם לא היה צריך לאכול מהעץ הזה, הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יאכל מעץ החיים. מה זה עץ החיים? עץ החיים זה ההתחברות למציאות של הקיום האינסופי, הנצחי. כי חיים זה לא מה שאנחנו קוראים חיים. אנחנו קוראים חיים לחיים שמגיל 0 עד גיל 120. זה החיים הרלטיביים. חיים בהגדרה האמיתית זה קיום בלתי פוסק. ויש דבר כזה, קיום בלתי פוסק. וזה היה המצב של אדם הראשון, אם לא היה אוכל מעץ הדעת טוב ורע. זה המצב של כולנו בעזרת השם אחרי תחיית המתים. כן? בסדר. אבל אם האדם ידע להבחין בין אמת ושקר, אז הוא לא יכול היה להבחין שהנחש הוא שקרי? כמו שאמרתי, יש סדרה שלמה של שיעורים. אני לא יכול ללמד את כל התורה כולה על רגל אחת. צריך, קודם כל זה לא הנושא שלנו עכשיו. אמרתי, זה נושא שלם בפני עצמו, והשאלות שלכם רק מחזקות בי את הרושם שהפעם האחרונה שלמדנו את זה הייתה לפני הרבה שנים, והספקתם לשכוח, ולכן הגיע הזמן ללמוד את זה מחדש. אז נלמד את זה מסודר בעזרת השם, אבל לא עכשיו. השאלה הזאת היא שאלה מתבקשת כתוצאה ממה שאמרתי, אבל היא נידונת באותה סדרה של חטא אדם הראשון, וצריך ללמוד את זה. מה את רצית להגיד קודם? אמרת מישהו שומר עליהם. מי השמירה הזאת? הקרובים ולעת החרב המתהפכת הם בעצם... גם זה מתבהר בסדרת ההרצאות על חטא אדם הראשון, מה זה הקרובים ומה זה לעת החרב המתהפכת. מה שנוגע לענייננו כאן עכשיו זה דבריו של השפת אמת שאומר שלעת החרב המתהפכת, מבחינה מסוימת, זה העניין של ההיפוך של הנחש, של המטה לנחש.
ממטה לנחש, מנחש למטה. הדברים הם קצת עמוקים, ננסה טיפה להבין אותם, אבל אני צריך בשביל זה עכשיו זמן כדי להעביר אינפורמציה ולא לענות על שאלות. כי אם אני אענה על שאלות, לא ירצה. סליחה רגע, אם זה כן, זה הנחש. אם זה מה כן? החרם המתהפכת שזה זה. נותן לחלב לשמור, לחתול לשמור על החלב, כי אם זה הנחש... זה לא ברובד הפשט, זה ברובדים הפנימיים יותר, זה ברובד הסוד. לכן אנחנו עוד בתחילת הדרך. בואו נראה על מה קורה. בואו נראה מה קורה. תגיד לי, אלוהים לא יכול לעצור את הנחש כדי לא לתת את הצפח לאכול לאדם? בטח שהוא יכול, אבל התכלית של הבריאה הייתה ליצור אדם שיש לו בחירה. התכלית של הבריאה של העולם הייתה לברוא אדם שיהיה לו בחירה חופשית. אם האלוקים היה מתערב בבחירה, אז לא הייתה בחירה. האלוקים יכול עד היום לעצור כדור שיוצא מאקדח של רוצח לפני שהוא ירצח. הוא יכול. הוא לא עושה את זה. מכיוון שאם הכל היה, אי אפשר היה לבחור ברע, אז היינו רובוטים, והתכלית הייתה לא לברוא רובוט, אלא לברוא אדם. אלוקים יכל, ואלוקים ידע מראש מה יהיה, אבל כל הדברים האלה לא מונעים את העניין של הבחירה, ואי אפשר עכשיו להיכנס לכל הפרטים האלה, אני ממש מצטער. זה שאלות טובות. כל שאלה כזאת, אם אתם רוצים תשובה, זה הרצאה בפני עצמה. ואני יודע מה יקרה, אני אתן הרצאה לשאלה הזאת, איך שאני אתחיל את ההרצאה על הנושא, תעלה שאלה אחרת שתפנה אותי להרצאה אחרת. אני לא יודע לענות את השאלות בקצרה. לא יודע, מה אני אעשה? ואנחנו רוצים להתמקד ברשותכם בנושא הזה של פרשת וארח. כולם רוצים לצדעת, כולם. טוב, עכשיו שימו לב מה קרה שם. אחרי שהקדוש ברוך הוא מצווה את האדם לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, מסתובב בגן הזה נחש. כן? הנה המשך הפסוקים שם. והנחש היה ערום, ערום זה פיקח מכל חיית השדה אשר עשה השם אלוקים. ויאמר אל האישה, אף כי אמר אלוקים לא תאכלו מכל עץ הגן. ותאמר האישה לנחש מפרי עץ הגן אוכל, ומפרי עץ אשר בתוך הגן אמר אלוקים לא תאכלו ממנו ולא תגעו בו פן תמותון. ויאמר הנחש אל האישה, לא מות תמותון. כלומר, מה שבעצם קורה כאן בשורה התחתונה, אלוקים אמר לאדם וחווה לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע. הנחש אמר, נכון שהוא אמר לכם לא לאכול, אני אומר לכם כן לאכול, והם בחרו כן, לאכול, כלומר לשמוע לנחש. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים ונחמד העץ להשכיל ותיקח מפניו ותאכל ותיתן גם לאישה אמה ויאכל והם עברו על הציווי. עברו על הציווי. כתוצאה מזה שהם עברו על הציווי, הם נענשו. מה היה העונש? היו סדרה של עונשים, כל אחד מהם קיבל עונש, הנחש והאישה והאדם. מה האדם קיבל? ולאדם אמר, כי שמרת לכל אשתך ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור לא תאכל ממנו, ארורה האדמה בעבורך. האדמה מתקללת בגלל האדם. בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך וקוץ ודרדר תצמיח לך. האדמה תצמיח באופן טבעי לא פירות, אלא קוצים. כדי שהאדמה תצמיח פירות וירקות ודברים שאפשר לאכול, יהיה צריך לעבוד קשה, לחרוש ולזרוע וכל מה שזה כרוך, כן? עכשיו, מי צריך לעבוד? האדם. האדם הוא זה שבעצם מתקלל בעבודה. וקוץ ודרדר תצמיח לך ואכלת את עשב השדה, בזיעת אפיך תאכל לחם עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת, כי עפרת ואל עפרת שוב. וכאן כתוב דבר נורא והיום. אנחנו התרגלנו לזה, זה נראה לנו שזה מציאות החיים שלנו, אבל זה לא מה שהיה צריך להיות, וזה דבר נורא והיום. קודם כל נגזרה על האדם גזירת מוות. הוא ימות. אבל עד שהוא ימות, הוא יעבוד כמו חמור. הוא יעבוד עבודה מאוד קשה כדי להתקיים באופן זמני עד שהוא ימות. זה טרגי. זה טרגי בצורה שלא תתואר. זאת אומרת, הוא אומר לו אתה תמות, אבל עד שתמות אתה תרצה לשרוד את הזמניות שיש לך עד המוות, זה לא יהיה לך קל. זה יהיה בעבודה קשה. עכשיו מה שצריך פה להבין, אני רוצה לחבר טיפה כמה דברים. שחקן מרכזי בתוך הסיפור הזה זה הנחש. הוא המפתה. זה הנחש. התוצאה של מה שהוא עשה גרמה מוות וגרמה עבודה. עבודה. האדם נהיה עבד. השורש של המילה עבודה זה אותיות עין בית דלת וזה השורש של המילה עבדות. עכשיו, מצרים נקראת נחש. אנחנו ראינו את זה קצת כאן, אנחנו נראה את זה עוד יותר, כתוב בהפטרה. בהפטרה של השבוע, הנביא יחזקאל קורא לפרעו,
התנין הגדול הרובץ בתוך יאוריו. כלומר, הוא נקרא תנין, אז תנין זה נחש. כי כל מה שברא הקדוש ברוך הוא ביבשה, ברא כנגדו בים, והכוח הרוחני שעומד מאחורי הנחש שביבשה, זה התנין שבים. אם כן, הנחש הקדמוני הוא התנין הגדול הרובץ בתוך יאוריו, שזה מצרים. מצרים, בהגדרה שלה נקראת בית עבדים. אנוכי השם אלוקיך שרוצתיך מארץ מצרים מבית עבדים. הקללה שבאה על אדם הראשון בעקבות הנחש הייתה לעשות אותו עבד. לעבוד את האדמה אשר לוקח משם. בזיעת אפיך תאכל לחם. מצרים הייתה מקום שהעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. וימררו את חייהם. כלומר, אתם רואים פה את ההקבלה בין הנחש, בין התנין של מצרים, לבין העבודה שהייתה הקללה בגלל חטא אדם הראשון, והעבדות, עבדות ועינוי במצרים של בני ישראל. זה אותו דבר, זה אותו מהלך. עכשיו, הסיפור של גאולת מצרים, והסיפור של משה כמי שהוא הגואל שגואל אותנו ממצרים, משה בא כדי להמשיך את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ציטטתי את זה קודם לכן, אני אחזור על זה שוב, בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, שימו לב להמשך, ואחריכם יצאו ברכוש גדול. והרכוש הגדול הזה, בעומק של הדבר, זה לא ביזת הים ולא ביזת מצרים, אלא החזרה למדרגה של אדם הראשון לפני החטא. זה הרכוש הגדול. המצב שבו אתה חוזר למצב שלפני הקלקול. כלומר, התהליך של הירידה למצרים, השיעבוד במצרים, כל התהליך הזה היה ייסורים ומרקים עוונות שעניינם היה לטהר את האדם מהדבר שנקרא בקבלה זוהמת הנחש, שזה זוהמה רוחנית שנדבקה במציאות הפיזית של האדם, שבגללה הוא צריך למות. והייסורים המרקים הבנות שהיו לבני ישראל בלבד במצרים, היו כאלה שהם מוציאים אותם. אז התכלית שלהם הייתה להוציא אותם מהכללה של אדם הראשון. לכן הם עבדו שם אקסטרה עבודה, וכשהם יצאו ממצרים הם הפסיקו לעבוד. עד היום. עד היום. החזרה למצב לפני שאדם הראשון חטא, כלומר שלא היה מוות. נכון, נכון. אבל יש את המוות. אז רגע. אז התהליך היה הדרגתי. ראשית היה היציאה ממצרים והפסקת העבודה, העבדות, כן? המטרה הייתה להגיע למעמד הר סיני. במעמד הר סיני היו אמורים לקבל את הלוחות. לוחות הברית, וכתוב שהלוחות היו כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים, והדברים, כתוב שהדבר השם היה חרוט על הלוחות. אומר המדרש, אל תקרא חרוט, אלא חירות, חירות ממלאך המוות. כלומר, אם היינו מקבלים את התורה באמת, אז באמת לא היה מוות יותר בעולם, למקבלי התורה. בא חטא העגל וגרם לזה שלא נקבל את הלוחות הראשונים. אם היינו מקבלים את הלוחות הראשונים, לא היה מוות. היינו חוזרים למצב של האדם הראשון לפני החטא. היה פה קלקול, רגע, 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 שנייה. הקלקול הזה אבל היה קלקול שדחה את התהליך. הוא לא ביטל אותו, כי תבינו. אנחנו אומרים בתפילה שכשיצאנו ממצרים, גאולת עולם, הקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים. כתוב שמי שיצא ממצרים לא יכול יותר לחזור למצרים. יציאת מצרים היא תהליך בלתי הפיך. מי שיצא ממצרים לא יכול לחזור יותר בכלל, לעולם למצרים. היחידים שיצאו ממצרים זה אנחנו. כל מי שלא יצא ממצרים נשאר עד היום במצרים. מי שיצא ממצרים זה אנחנו, כל בני האדם בעולם מעולם לא יצאו ממצרים, ולכן הם במצרים עד היום. מה זה מצרים? מצרים זה מיצר שסוגר את מי שנמצא בתוכו בצורה כזאת. כתוב במדרש, מעולם לא ברח עבד ממצרים. כלומר, מי שלא יצא ממצרים הוא עבד, עד היום. וזה אומר שכל אומות העולם עד היום הזה הם עבדים. עבדים למה? למצרים. מה זה מצרים? מצרים זה לא מקום, זה לא רק שם של מקום, זה שם של מציאות. המציאות של מצרים מבואר בספרי קבלה, ובעיקר במדרש זה מופיע בצורה כזאת או אחרת, שמצרים יש בה 50 שערי טומאה. בני ישראל במצרים ירדו ל-49 מתוך 50 שערי הטומאה. מה זה טומאה? טומאה, האותיות המרכזיות במילה טומאה זה אותיות ת' מ' א', שמרכיבות את המילה טמא.
תמל, ובשינוי של אותם אותיות, אם אתה מחליף את הסדר, אתה מקבל את המילה אטימה, לאטום. הטומאה היא אטימה, היא סגירה, וזה בעצם תיאור נקודת השיא של מה שהתחיל בחטא אדם הראשון. שמצב שבו החומר סוגר לגמרי את המציאות הרוחנית בצורה כזאת שהיא לא יכולה לצאת ממנה, נמצאת במאסר הקליפות. ככה זה הביטוי בקבלה, שהפרי נמצא במאסר הקליפה. זה מצרים. יציאת מצרים הייתה להוציא את הפרי מתוך הקליפה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. ויצאנו ממצרים, ומי שיצא ממצרים לא יכול לחזור לעולם יותר למצרים. זה בלתי הפיך. אבל יש את היציאה מתוך שיעבוד הקליפה במצרים, ויש את המצב הפוזיטיבי של קניית מדרגות הקדושה, שזה מעמד הר סיני. מעמד הר סיני, הגענו אליו, קיבלנו את התורה בנעשה ונשמע, בפועל, לפני שקיבלנו בפועל את הלוחות, הם נשברו. אבל במקום קיבלנו את הלוחות השניים. וצריך לדעת שהסוד של התורה זה עץ החיים. כתוב בתנ״ך על התורה, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. התורה זה סוד עץ החיים. זה עץ החיים שנמצא מעבר לקרובים וללעת החרב המתהפכת. שמה, זה התורה. עכשיו, את התורה רק אנחנו קיבלנו, ולכן, מי שיודע, כשאנחנו קוראים בתורה, עולים עלייה לתורה בשבת, ובשני וחמישי, במנחה של שבת, שעולים לתורה, מי שמקבל עלייה מברך. מה הוא מברך? אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את התורה. בתפילה אנחנו גם אומרים על התורה, וחיי עולם, אשר נתן לנו את התורה, וחיי עולם נטע בתוכנו. מה זה? מה זה אשר נתן לנו את תורתו, וחיי עולם נטע בתוכנו? הואיל והתורה היא עץ החיים, הרי שבגלל חטא אדם הראשון, כולם צריכים בפועל למות, בפועל. אבל המוות זה לא התחנה האחרונה. המוות זה התהליך הבלתי נמנע של עפרת ואל עפרת שוב כדי להיפרד מזוהמת הנחש. אבל מי שלמד את התורה וקיים את התורה, קנה מדרגה שתזכה אותו בבוא הזמן לתחיית המתים. ובתחיית המתים, לפי היחס של הקשר לתורה, תהיה האיכות של תחיית המתים של האינדיבידואל ששמר את התורה, והוא יזכה אחרי התהליך של המוות ותחיית המתים לחיי עולם, לחיי נצח, וזה עץ החיים. כלומר, מה שקרה שם זה שהאדם הראשון היה צריך לאכול מעץ החיים, ואז הוא היה חוסך את כל מה שקורה היום, את כל הששת אלפים שנה שבו בני האדם מתים, וחלק מהם יחיו ויגיעו לחיי עולם. כל זה היה קורה לאדם ולכל צאצאיו, אילו היה אוכל מעץ החיים ולא אוכל מעץ הדעת טוב ורע. בגלל האכילה מעץ הדעת טוב ורע זה נעשה עכשיו בשני שלבים. קודם כל לא כל בני האדם, רוב בני האדם תקועים בתוך מצרים ולכן הם מתים וזהו. בני ישראל שקיבלו את התורה יש להם שייכות לעץ החיים, וזה דבר שיבוא לידי ביטוי בכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שזה מציאות הנצח האינסופי, שזה המצב המבוקש, אילמה לאדם הראשון היה אוכל מעץ הדעת טוב ורע. זה פחות או יותר בגדול המעגל כולו. עכשיו ננסה טיפה לראות את הפרטים של הדבר, כן? שאלה. בתחיית המתים, האנשים חוזרים, אבל לא גופות, רק הנשמה. נכון? זה קביעה, זאת שאלה. שאלה. אז התשובה על השאלה זה לא נכון. זה לא נכון. תחיית המתים זה שהנשמה חוזרת לגוף. הגוף חוזר ונבנה מחדש, והנשמה נכנסת לתוכו. תחיית המתים. אחד משלוש עשרה עיקרי אמונה, אנחנו רואים את זה בתפילה שלוש פעמים ביום. ונאמן אתה להחיות מתים. לא להחיות נשמות, להחיות את המתים. שהנשמה תחזור ותיכנס לגוף, הגוף ישוב ייבנה מחדש. זה כל העיקרון של תחיית המתים. אחד משלוש עשרה עיקרי היהדות. טוב. אדם הראשון, אם כן, אכל מעץ הדעת טוב ורע, התוצאה הייתה מוות ועבודה, עבדות. אגב, צריך להסביר את זה גם, אני לא יודע עד כמה זמן יש לנו עכשיו, בואו נראה רגע עוד כמה פסוקים וננסה להסביר את זה. ויאמר השם אלוקים, אחרי זה, בפרק ג' ויאמר השם אלוקים, אין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ואתה, עכשיו, אחרי שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם, כי מי שאוכל מעץ החיים, חי לעולם. לכן מה הוא עושה? וישלחהו השם אלוקים מגן עדן לעבוד את האדמה אשר לוקח משם, ויגרש את האדם, וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים, ואת לאת החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים. כן. אני רק אומר לכם עוד בקצרה שוב את הדבר הבא. התורה, כמו שאמרנו, זה עץ החיים. אחרי מתן תורה, בפרשיות שנקרא בשבועות הקרובים,
אחת מהפרשיות הבאות, אחרי וערה, בו, בשלח, יתרו, משפטים, זה פרשת תרומה. ויקחו לי תרומה. למה? לבנות את המשכן. מה זה המשכן? המקום שבו הקדוש ברוך הוא שוכן בתוך בני ישראל. במשכן יש הרבה מאוד אביזרים. האביזר המרכזי במשכן נקרא הארון. הארון בו נתונים הלוחות, ארון הקודש, בו קודש הקודשים, שם נתונים הלוחות. איך היה נראה הארון? הארון היה נראה כמו ארגז. זה לא ארון כזה שיש בו דלתות נפתחות מהצד. כמו ארגז. בדלת למעלה. בתוכה היו הלוחות. לא הייתה דלת, היה מכסה למעלה שנקרא בשם כפורת. זה היה מכסה מזהב. משני קצות הכפורת היו שני קרובים. שני הקרובים. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, ונועדתי לך שם, מעל הכפורת, מבין שני הקרובים, ודיברתי אליך את כל הדברים אשר צווה אותך לבני ישראל. הקרובים האלה, הם הקרובים האלה. הם הקרובים האלה. אלה הקרובים ששומרים את עץ החיים. עץ החיים זה התורה שנמצאת בתוך הארון. ולכן יש לנו את התורה, ויש לנו את עץ החיים. אבל זה לא פשוט. מאז שיש החטא אדם הראשון, התערבב מה שנקרא בקבלה זוהמת הנחש. זה לא זוהמה פיזית, אלא זוהמה רוחנית שהתערבבה בחומר, בגוף של האדם, והיא לא יכולה לצאת ממנו בפועל, בסופו, בצורה מוחלטת, רק עד שהגוף ישוב לאפרו, כי אפרת ואל אפרת שוב. אבל העבודה של האדם בחיים זה לעבור את הקרובים, להגיע אל עץ החיים, להבין עכשיו איך במצב שאחרי החטא צריך לקחת את האובר חומר, שזה מה שנקרא זוהמת הנחש, ולהפריד אותו מהחומר, מהפיור חומר של הגוף. אני לא יכול לא להרחיב על זה קצת. אז שנייה, נסה טיפה להסביר את זה. קצת, את האפקט של מה שנקרא זוהמת הנחש. מה זה זוהמת הנחש? לאדם יש גוף ונשמה. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בגוף ובנשמה. יש לו גוף, יש לו נשמה. אבל הגוף של האדם, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, זה לא היה הגוף שהקדוש ברוך הוא ברא לאדם הראשון. הגוף ההוא היה הרבה יותר נקי, יותר טהור. למה הכוונה? מה קרה אחרי החטא שהוא הזוהמה הזאת שהתערבבה בחומר? אני אתן רק כמה השלכות של הדבר הזה. למשל, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם גוף, והוא אמר לו, אתה צריך לאכול. אז הנה, כל עצי הגן לרשותך. מכל עצי הגן אכול תאכל. כלומר, בראתי אותך צריך לאכול, ובראתי לך גם את האפשרות לספק את הצורך הזה. הנה, כל עצי הגן לרשותך. יש עץ אחד שאתה לא צריך אותו, אל תאכל ממנו. נכון שיהיה פיתוי שתאכל, אל תתפתה ואל תאכל. בא הנחש וגרם לאדם, פיתה אותו כן לאכול מהעץ הזה. עכשיו בואו נבין את העיקרון. העיקרון הוא, העץ הזה הוא עץ שאתה לא צריך אותו. אתה לא צריך אותו. הפיתוי הוא שהנחש בא ואומר לך, אתה צריך מה שאתה לא צריך. והאדם התפתה ואכל, ומאז עד היום, מאז ועד היום, האדם צריך מה שהוא לא צריך. או הוא חושב שהוא צריך מה שהוא לא צריך. וזה הורג אותו. לא פחות. זה הורג אותו. שנבין, זה היה הסיפור של הנחש. הנחש זה השכנוע שהאדם משוכנע שהוא ממש צריך מה שהוא ממש לא צריך. ובגלל זה הוא משתעבד. והוא עושה שטויות שהורגות אותו. דוגמה טכנית, אדם צריך לאכול. אדם צריך לאכול אוכל בריא. אדם חושב שהוא צריך לאכול אוכל טעים. עכשיו אם הטעים הוא גם בריא, בסדר. העניין הוא שהאדם רוצה את הטעים גם אם הוא לא בריא. וזה לא רק באוכל. לכל צורכי החומר. כל צורכי החומר. אדם צריך לגור במקום מסוים כי קר מאוד בחוץ בניו יורק בחורף. הוא צריך בית? צריך. זו דרישה לגיטימית. אבל מה הוא באמת צריך? בית שיגן עליו. צריך שהקירות יהיו עשויים בצורה כזאת שהקור בחורף לא עובר דרכם והחום בקיץ לא עובר דרכם. מכאן ועד לוילה שעולה 10 מיליון דולר
ולמשכנתה שהופכת אותך לעבד משועבד, עבד עבדים, יוצא לעבודה. אתה מבין מה קורה פה? זה אותו סיפור של הנחש. הוא משכנע אותך שאתה צריך מה שאתה לא צריך. יש לך מכונית, יכולה להיות לך מכונית שעולה $10,000. בסדר? זה מספיק, מכונית טובה, לא עושה בעיות, לא רואה מוסך. טובה, יש, לא, אבל בא הנחש ואומר לו, לקסיס יש לך? מה, עוד לא? תשמע, אתה חייב. ואז מה קורה? במקום $10,000, פתאום זה נהיה $250,000 או $200,000. יש לך בית? לא, הבית הזה לא מספיק טוב. מה הוא עושה לך? הוא כל הזמן משכנע אותך שאתה צריך מה שאתה לא צריך. שאתה אתה יכול להסתדר גם בלי זה. ומה המחיר של זה? קודם כל אתה הופך להיות עבד. עבד. משכנתה זה עבדות. זה עבדות. יש משכנתה לבית, יש משכנתה לעסק, יש משכנתה למכונית. אתה הופך להיות עבד, ואתה עובד כמו חמור עד שאתה מת. אתה מתעייף אחרי 50 שנה של עבודה, אתה מתעייף. ואחרי זה אולי יש לך במקרה הטוב 10 שנים ליהנות מזה, אם אתה לא סנילי והולך לבית אבות. ובסוף של כל הסיפור שמים אותך באדמה. אז בנית בית ב-10 מיליון דולר. אבל איפה עכשיו אתה באדמה, והבית... הבית עומד. עבדת למה? לכלום. מי שחושב על זה, זה מייאש בצורה שלא תתואר. אנחנו לא חושבים על זה, אין לנו... אתם יודעים מה? למה אין לנו זמן לחשוב על זה? בואו תראו. מה שקרה זה בדיוק מה שפרעו אמר. מה פרעו אמר? הנה תראו. באים משה ואהרון לפרעו ואומרים לו, השם ביקש שתוציא את בני ישראל ממצרים. זה לא פייר מה שאתה עשית. יוסף הציל את הכלכלה של מצרים. יוסף פתר את החלומות של פרעו, הפך את מצרים למעצמה כלכלית. הוא עצר את התבואה בשבע שנות הרעב, בכל המקומות בעולם היה רעב, בארץ ישראל היה שר האוצר היהודי הראשון בעולם. יוסף, הציל את הכלכלה של מצרים. זה פייר לקחת עכשיו את המשפחה שלו ולהפוך אותם לעבדים, עובדי עבודת כפייה, בגלל איזה רעיון מטומטם שהם מתרבים ותקרה מלחמה, שאיבדת אותם, נכון? זה שקר שאין כמוהו, זה כפיות טובה שלא תתואר. עכשיו בואו תראו איך השקר מתייחס לזה. באים משה ואהרון אומרים לו, תוציא בני ישראל ממצרים, מה הוא אומר להם? ויאמר אליהם מלך מצרים, למה משה ואהרון תפרידו את העם ממעשיו? לכו לסבלותיכם, מה אתם מבלבלים להם את המוח? נכון, נעבוד השם, הם עובדים, תנו להם להמשיך לעבוד. ויאמר פרעה, הם רבים עתה עם הארץ, והשבתם אותם מסבלותם, אתם באים להם כל מיני רעיונות רוחניים של לעבוד את השם. ויצא פרעה ביום ההוא את הנוגסים בעם ואת שוטריו לאמור, לא תוסיפו לתת תבן לעם ללבון הלבנים כתמול שלשום. הם ילכו וקוששו להם תבן, ואת מתכונת הלבנים אשר הם עושים תמול שלשום, תשימו עליהם. לא מורידים פחות לבנים בגלל שהם חומרי עבודה. לא תגרעו ממנו, כי נרפים הם. על כן הם אומרים, על כן הם צועקים לאמור, נלכה נזבחה לאלוהינו. ועכשיו הוא אומר, וזה הטריק של הנחש הקדמוני. ועד היום הדבר הזה עובד. שימו לב, הוא אומר להם, תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישפו בדברי שקר. מה הוא אומר להם? בדמגוגיה פרעונית. אומר להם, תראו, אנשים עובדים. הם עבדים שלי, הם בונים לי את פתאום ואת רמסס, הם אנשים עובדים. מה אתם באים אליהם עכשיו עם איזה רעיונות רוחניים של נלכה 3 ימים במדבר ונזבחה להשם אלוקנו? אתם יודעים למה יש לכם זמן לחשוב על איזה רעיונות רוחניים? כי אתם לא מספיק עסוקים. אז בואו נכביד עליכם את העבודה. לא יהיה לכם זמן לחשוב. תכבד העבודה על האנשים, ואל ישו בדברי שקר. מי מדבר? איש האמת הגדול. הוא מדבר על זה. זה כמו, זה מזכיר לי תמיד את פראבדה. יודעים מה זה פראבדה? פראבדה ברוסית זה אמת. העיתון שהיה שופר התעמולה הקומוניסטית קראו לו פראבדה. כלומר, אתה יכול לשקר את השקר הכי גדול ולקרוא לזה אמת. מה הוא אומר פה? אתם מביאים להם דברי שקר, רעיונות רוחניים. תנו להם להמשיך לעבוד. הטריק שלי, נעסיק אותם נאמסטאפ בצורה כזאת שלא יהיה להם זמן לחשוב. זה הטריק של פרעה, זה הטריק של הנחש הקדמוני, את זה הוא עושה לכולנו עד היום. כולם עובדים, כי כולם עובדים, כי כולם צריכים בית כזה ומכונית כזאת, ואין להם זמן לחשוב. הם תכבד העבודה על האנשים, ואל ישעו בדברי שקר, אין להם זמן לחשוב. בוא נעצור רגע ונחשוב לאן כל הדבר הזה הולך. זה מה שצריך לעשות. זה הטריק של הנחש. הוא עובד עלינו מאז ועד היום, והוא קובר אותנו בגלל זה. כי הוא גורם לנו לרצות מה שאנחנו לא צריכים. ולחשוב שאנחנו ממש צריכים את זה. כי בדוגמאות קצת יותר פשוטות, פרקטיות, כמו שאמרתי, אדם צריך לאכול. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם גוף שזקוק לאוכל. השכל הישר מחייב לאכול אוכל בריא וטרי וכשר.
מה הנחש מציע? לאכול אוכל טעים, לאכול ג'אנק פוד, לאכול פאסט פוד, לאכול דברים לא בריאים שהורגים אותך. הורגים אותך. לאכול שומנים, לאכול דברים לא בריאים. למה אנשים מתפתים לזה? כי זה טעים. כלומר, יוצר פה מצב שאותו סיפור של הנחש הקדמוני והגלגול הראשון שהיה אז, ממשיך עד היום. אצל מי שלא מפקח. אצל מי שלא עושה ברור, מנסה להבין איך הדברים פועלים. מי יכול לצאת מהברוך הזה? רק מי שיש לו את ההוראות הנכונות, איך צריך להיות. כי הנחש הוא כל כך מתוחכם, שהוא לוקח דברים שאתה באמת צריך, והוא רק מנפח אותם בלי שאתה מרגיש. אז לכן אתה צריך לדעת, כשהוא מציע לך משהו, מה נכון ומה אקסטרה. לא תדע את זה לעולם אם לא יהיה לך את המרשם. והמרשם זה ספר ההוראות שנקרא תורה. הוראות, תורה, תורה לי את הדרך. תפקידה של התורה זה להראות לאדם כיצד במצב שאליו הוא נפל אחרי החטא, איך מפרידים את החומר הטהור מהאקסטרה חומר, שזה זוהמת הנחש. מי שעושה את זה לאורך ימי חייו, כמה זמן שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מאיתנו לחיות פה בעולם הזה? 70 שנה, 80 שנה, 120, מי יותר ומי פחות, כמה שנקבע לנו, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים לקחת את הספר, לראות איך אנחנו מתנהלים בצורה הכי נכונה עם המינון, עם הקשר, יחסי הגומלין הנכונים בין חומר לבין רוח, וזה לאט החרב המתהפכת. לאט החרב המתהפכת, אחרי שיש לנו את הקרובים, לאט החרב המתהפכת זה חרב מנתחים. סכין מנתחים, שאמורה לחתוך בדיוק במקום, בניתוח, בין הבשר חי לבין הגידול. ולסלק את הגידול. אבל פה אתה צריך הוראות מאוד מדויקות. זה נקרא לאט החרב המתהפכת. היא מתהפכת כי היא נותנת חיים לדבר שצריך לחיות, ומסלקת את מה שמפריע ומה שמקלקל ומסירה אותו החוצה. זה לאט החרב המתהפכת. למעשה בגדול, זה הסיפור של המטה והנחש. עכשיו, בואו נחזור רגע לתחילת הדברים, ננסה להבין עוד פעם מה עניינו של המטה והנחש. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? ומה קרה לפרשת השבוע? פרשת השבוע, אני חוזר לפרשת השבוע. אני חוזר לפרשת השבוע. הגיע הזמן לחזור לפרשת השבוע. כן, כן, לא, אבל זה לא יהיה ארוך. אני לא אתן את כל מה שהתכוונתי לומר. עוד מוקדם, עוד אפשר. אוקיי. הנה הקטע עוד פעם בשפת אמת, כן? אז הוא אומר ככה. עכשיו, אחרי שכל הרגע שדיברנו עליו, יותר קל יהיה להבין את זה. ובמדרש, הוגשה מלכות מצרים לנחש, כן? אז הוא אומר ככה. העניין הוא, כי הגלות בא לברר תערובת טוב ורע שנעשה על ידי החטא מעץ הדעת טוב ורע, דכתיב ויגרש את האדם. לאט החרב המתהפכת, והוא עצמו עניין היפוך הנחש למטה והמטה לנחש. כי רצונו התברך שמו היה להיות דבקות האדם בעץ החיים, שזה דרך התורה, הנהגת הפנימיות. ולולא החטא, לא היה כל הטבע מעכב את האדם. החומר, הטבע, לא היה מחיצה שמעכבת את האדם מלהגיע למימוש התכלית הרוחנית שלו. כמו שכתוב, אני אמרתי, אלוהים אתם, ובני עליון כולכם, אכן כאדם ותמותון. אתם יודעים על מה נאמר הפסוק הזה בתהילים, הוא אומר על המדרש? זה נאמר על מתן תורה ועל חטא העגל. אני אמרתי, אלוהים אתם, ובני עליון כולכם, אכן כאדם תמותון. כלומר, בגלל חטא העגל ברמה הלאומית מבחינתנו מקביל לחטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון הביא את המוות. חטא העגל, הקדוש ברוך הוא אמר למשה מצד מידת הדין, הרף ממני ואשמידם. ואז משה מתפלל שלא, אבל זה היה אותו דבר, כן? ועל ידי החטא בעץ הדעת טוב ורע היה עונש שלא יוכל להתקרב אל עץ החיים עד שיתוקן דרך הטבע. דרך הטבע זה הזוהמת הנחש. שבו צריך להפריד את הזוהמה מהחומר עצמו, ואז לתקן את זה. עכשיו, כמו שאמרו זכרונו לברכה בפסוק לשמור את דרך עץ החיים, מכאן שדרך ארץ קדמה לתורה. עכשיו, הרבה אנשים מצטטים את זה ומבינים את זה לא נכון. מה זה דרך ארץ קדמה לתורה? צריך לתקן את הארץ. הארץ זה החלק הפיזי. החלק הפיזי בחטא אדם הראשון קיבל תוספת אקסטרה, שזה זוהמת הנחש, ולפני שמגיעים אל התורה שאומרת לך איך לתקן מבחינה פוזיטיבית, צריך
לסלק את הקלקול שנוצר. זה נקרא שדרך ארץ קדמה לתורה. צריך קודם כל לסלק את החומר, את האובר חומר, כדי לקבל את האפשרות להגיע למדרגה הרוחנית הגבוהה. כן? ופרשו זה כי נעשה זה אחר החטא. לכן הוכרחו בני ישראל להיות במצרים, קודם שזכו לקבל את התורה, כדי לתקן את כוח הטבע המקולקל. ובכוח איש ישראל לבטל את הטבע. ואז נעשה מנחש מטה. אז הנחש נעשה מטה. מה זה אומר? החומר, החומר זה דבר שהקדוש ברוך הוא ברא. ברגע שהנחש נכנס, והאדם אימץ את הנחש, הוא שמע לנחש ולא שמע לאלוקים, הוא הכניס את הנחש לתוך הטבע. אז הטבע הופך להיות מחיצה בין האדם לבין האלוקים, לא הטבע הטהור, אלא הטבע המעורב בזוהמת הנחש. עכשיו, מה שצריך לעשות זה להפריד את הנחש מהטבע, ואז הטבע הופך להיות מטה. מה זה אומר מטה? מטה זה צורת ההנהגה הרוחנית. הטבע זה חוקי הטבע. חוקי הטבע הרגילים. המטה משנה את הטבע. כי מה קרה עם המטה הזה? המטה הזה עשה את כל האותות ואת כל המופתים. זה המטה שבו משה מכה את היאור, זה המטה שבו משה מכה את הים והים נפגע לשניים, זה המטה שמשה עולה על הר האלוקים במלחמת עמלק ומטה האלוקים בידי, והמעטים מנצחים את הרבים. זאת אומרת, המטה הזה מראה את ההנהגה שמעבר לטבע. זה מה שמסמל המטה. את המטה מסמל משה. כן? ועכשיו, מתי נברא המטה? המשנה במסכת אבות אומרת ככה, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. היו ששת ימי בראשית שבהם נברא העולם, והיה שבת. ערב שבת בין השמשות זה כניסת השבת, המעבר שבין יום שישי לשבת. עכשיו, שבת שייכת למציאות שלה מעבר לטבע. ששת ימי בראשית זה הטבע. בשבת יש שביטה מהחומר והתעסקות בקדושה, במציאות הרוחנית. ערב שבת זה החיבור שבו נגמר הטבע ומתחיל העל טבע. לכן 10 הדברים האלו, שאחד מהם היה המטה שמשה עשה איתו את כל האותות, הוא נברא בערב שבת בין השמשות. כי הוא נמצא בדיוק בבורדרליין. זה מה שהוא אומר כאן בהמשך. ואז נעשה מנחש מטה, כי המטה הוא סוף ההנהגה, הנהגתו יתברך, ומשם ייפרד להתלבש בגשמיות ובטבע. כי בכל זאת שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, הוא מנהל אותו עם המטה, אבל המטה מתחבר אל הטבע. וזה ששת ימי בראשית. כלומר, המטה נמצא בדיוק, המטה והנחש נמצאים בדיוק בתפר שבין ששת ימי המעשה לשבת. אוקיי? ושם הסיטרא אחרא מתגבר להיות נחש. הוא חוטף אותו, את המטה, והופך אותו לנחש. ומזה משכים כל המלכויות שבעולם, שהרי כמו שאמרנו, מצרים זה הגלות הבסיסית, אבל אחרי זה באו המלכויות האחרות שלקחו את הכוח משם. ופרעה נקרא התנין הגדול, כמו שכתוב כאן בהפטרה, יחזקאל פרק כ"ט, בשנה העשירית, בעשירי ב-12 לחודש, היה דבר השם אלי לאמור. בן אדם שים פניך אל פרעה מלך מצרים וינבא עליו ועל מצרים כולה. דבר ואמרת, כה אמר השם אלוהים, הנני עליך פרעה מלך מצרים, התנים הגדול הרובץ בתוך יהוריו, אשר אמר לי יהורי ואני עשיתי לי. מה הוא מתכוון לומר? אני מלך העולם, לא אלוקים. אני עשיתי את הדברים. הדברים שייכים אליי. זה החומר, זה זוהמת הנחש. שהתנתקות מהבורא עצמו, לא הוא האוטוריטי, האוטוריטי זה משהו אחר. אז פרעה החזיק מעצמו שהוא זה שאחראי על כל הדברים. ואז הקדוש ברוך הוא הראה לו, מה היה המופת? בואו רגע נסכם בעניין הזה, מה היה המופת? משה אומר לפרעה, לקדוש ברוך הוא, איך אני יכול להוציא את בני ישראל ממצרים? מעולם לא ברח להם ממצרים. הם מעצמה גדולה, איך נוציא אותם ממצרים? אומר לקדוש ברוך הוא, בוא אני אראה לך איך. מה יש לך ביד? מטה. תשליך אותו ארצה. מה זה נקרא להשליך דבר ארצה? לקחת אותו ממקום גבוה ולזרוק אותו לאדמה. כלומר, זה לקחת דבר גדול, ולהנמיך אותו. אז זה מה שקרה בחטא אדם הראשון. בחטא אדם הראשון, האדם לקח את הפוטנציאל העצום שהיה לו, והשליך אותו ארצה, והוא נהיה לנחש. וינוס משה מפניו. כלומר, לקחת דבר בעל ערך, ולרסק אותו, להשפיל אותו, לעשות ממנו דבר נמוך ערך, דבר שקשור לאדמה, זה דבר מפחיד. לכן, משה נס מפניו. אבל לכאורה, משה בעצם פה שואל, איך אפשר לתקן דבר כזה? לקחת את הדבר הגדול, השלחת אותו ארצה, איך אפשר לתקן אותו? הוא בורח מפניו, הוא חושב שזה חסר סיכוי, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אחוז בזנבו. הוא אוחז אותו בזנבו,
והוא מראה לו שאפשר להפוך את הנחש בחזרה למטה. זאת אומרת, התהליך הוא לא כזה שהוא חד-כיווני, שאפשר לקחת דבר טוב ולעשות אותו רע, אלא יש אפשרות להפוך את הרע בחזרה לטוב. זה היה המופת שם. זה היה המופת. ואת זה מייצג משה. משה מייצג את הדבר הזה. יש פה כמה דברים שאני ממש לא רוצה לדלג עליהם, רק צריך להתחשב במסגרת הזמן. אז בואו רגע נראה מה הוא אומר פה בהמשך. וכל זה הוא מסיבת הסתלקות הקדושה. כלומר, פרעה נקרא התנים הגדול כמו שראינו, וכל זה מסיבת הסתלקות הקדושה כמו שכתוב, השליחהו ארץ, הוא משליך אותו, מוריד אותו, משפיל אותו. אבל כשאמרנו הקדוש ברוך הוא שלח ידך, כוחו של משה שר התורה, משה הרי הביא את התורה, אז הוא אומר, בכוח שלך זה להפוך בחזרה את הרע לטוב. הוא מיד נהפך מנחש למטה, ונעשה כל הטבע הפיזי כפוף אל הפנימיות, שזה המציאות הרוחנית, ועשית רעך רבו רחת. ובמצב ההפוך כתוב, וינוס משה מפניו. כלומר, כשהטוב נהיה לרע, אז משה נס מפניו. כי עניין גולל אור מפני חושך. כשמתקף עשית רעך, הקדושה מסתלקת. לכן רמזו חכמנו זיכרונם לברכה, כי המטה נברא בערב שבת בין השמשות, שאז עשית רעך רע עורקת, היא בורחת. כי באה הקדושה של השבת, כן? ולכן נמסר השבת לבני ישראל לבטל כל המלאכות. לכן אנחנו מצווים לבטל את כל ההתעסקות בטבע החומרי ולהתעסק בחלק הרוחני. ולהיות נמשך אחר הנהגת הפנימיות והוא בחינת עץ החיים. ובימי המעשה, וכל שכן בגלות, הוא בחינת השליחהו ארצה. כלומר, ששת הימים ולא השבת זה השליחהו ארצה, והמצב של הגלות שעם ישראל לא נמצא בארצו זה השליחהו ארצה. ואז שליט לאט החרב המתהפכת מטוב לרע ומרע לטוב, והתכלית של הכל זה להפוך את כל הרע לטוב, להפוך את כל הנחש למטה. זה בעצם מה שהולך לקרות בסופו של דבר באחרית הימים בתיקון השלם. עכשיו אני רוצה להראות לכם פה עוד כמה דברים בקשר למטה. ואת המטה הזה תיקח בידך, כשהקדוש ברוך הוא שולח את משה לפרעה, הוא אומר לו, ואת המטה הזה תיקח בידך אשר תעשה בו את האותות. בהמשך כתוב שהוא לוקח את אשתו ואת בניו ואת מטה האלוהים בידו. מטה האלוהים זה המטה שבו הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם שלא בדרך הטבע. כי הטבע יש לו חוקי טבע, שלא בדרך הטבע, והוא מגיע, ובאמת במופת של אהרון גם כן הוא הופך את המטה לתנין, והתנין בולע את המטות של החרטומים, להראות לך שיש פה כוח שעוד יכול לבלוע אותם, ואז בא מכת הדם. שוב, גם שם זה היה, וירם במטה ויך את המים אשר לעבר אור, והיו כל המים אשר ביאור לדם. אחרי זה יש עוד דבר אחד מעניין, כלומר, יש פה עוד כמה דברים שקשורים לעניין של המטה, למשל, קריאת ים סוף, נכון? ואתה הרי מתחה ונתת ידך על הים ובקעו. המטה עשה את זה. ומתחה אשר הקיטה בו את היאור, שהיה להם, אחרי שהם יצאו ממצרים כבר, היה צריך להוציא מים מן הסלע, במטה. הכל נעשה באמצעות המטה. ומטה האלוהים בידי, במלחמת עמלק, כן? קח את המטה והקל את העדה, ויקח משה את המטה בספר במדבר כבר, בסוף 40 שנה במדבר, והוא מכה את המטה, את הסלע במטה, ויוצאים מים. עכשיו, לסיום אני רק רוצה להראות לכם את הטבלה הזאת. יש לנו את משה מול פרעה. משה עם מטה ופרעה הוא הנחש, הוא התנין שבתוך יאוריו. עכשיו בואו תראו דבר מעניין. משה רבינו כתוב שכשהוא ירד מהר סיני בספר שמות. בואו נראה. וישם עם השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה, ויכתור ללוחות את דברי הברית עשרת הדברים, וייברד את משה מהר סיני, ושני לוחות העדות ביד משה ברידותו מנהר, ומשה לא ידע כי קרן אור פניו. בדברו איתו, עם הקדוש ברוך הוא. וירא אהרון וכל בני ישראל את משה, והנה קרן אור פניו, ויראו מגשת אליו. Okay? וראו בני ישראל את פני משה כי קרן אור פני משה. נחזור רגע לטבלה הזאת, ועכשיו ננסה להסביר את זה. משה זה פנים, פרעה זה עורף, משה זה קדושה, פרעה זה טומאה. אני אנסה אותו להסביר את זה ובזה פחות או יותר נסיים, למרות שהסוגיה עוד הרבה יותר, הרבה רחוקה מאוד מסיום. אני רוצה להסביר רגע את המושג שנקרא משה ופנים. לאדם יש נשמה שנמצאת בתוך גוף. פירוש המילה גוף בעברית זה כיסוי. מכסה, מגופה, מגופת אסיר, מגופת החבית. נקרא למילה מגף, דבר שמכסה. מגף, אגף, אותו שורש. הגוף מכסה את הנשמה.
הגוף זה מכסה, זה מחסום. המקום בגוף שבו רמת הכיסוי היא הכי מינימלית, זה הפנים של האדם. הפנים של האדם, המילה פנים היא אותן אותיות שמרכיבה את המילה פנים. פנים ופנים, כלומר, דרך הפנים אתה יכול לראות את פנימיות האדם. על הפנים של האדם, שימו לב לביטוי הזה, אתה יכול לראות את מצב הרוח שלו. מצב הרוח, תרתי משמע. מצב רוח, אם הוא שמח או עצוב, את המצב הרוחני שלו, מצב הרוח. התבוננות בפנים נותנת לך כניסה אל הפנים. הפנים מבטאים אם האדם שמח, עצוב וכן הלאה. את המצב הרוחני שלו. אבל הפנים הם בכל זאת גם כן כיסוי, ולכן בתוך הפנים עצמם, העיניים, הם המקום שכאילו יש בו איזה מין צינור פנימה לתוך האדם. כשמשה רבנו עלה להר, הוא היה שם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שותה, כלומר הגוף הפך להיות לחלוטין מנוטרל, או הוא עידן את הגוף לרמה כזו של אדם הראשון לפני החטא, שיכול לחיות לעולם בלי אוכל ובלי שתייה. כשהוא ירד מן ההר, קרן אור פניו. קרן אור פניו זאת אומרת, הפנימיות הכל כך עוצמתית שלו, שודרה החוצה דרך הפנים בצורה כזאת שבני ישראל יראו ממנו, כי הם לא יכלו לראות רמות כאלה של רוחניות. לכן הוא היה צריך לשים על פניו מסווה. ולכן משה הוא סוד הפנימיות. כלומר, פנימיות שהחומר, שמאז חטא אדם הראשון, הוא אוסר את הגוף. זה מצרים, שזה מיצר שאופף אותך מכל הכיוונים. אצל משה זה היה ברמה שבו החומר לא היווה מחסום. וזה בא לידי ביטוי דרך הפנים. לכן משה זה פני משה. הדבר ההפוך ממשה זה פרעה. למה זה פרעה? מהו הדבר ההפוך בגוף מהפנים? העורף. עכשיו תסתכלו טוב על המילה פרעה ותוכלו לראות שאם אתם קוראים את זה ככה, אתם תראו את המילה העורף. פרעה זה בדיוק הדבר ההפוך. העורף זה קשיות העורף, קשה עורף. זה המצב שבו אין דרך להגיע לרוחניות, יש מחסום נוראי חזק ועקשני. זה העורף, זה פרעה. מה שעומד פה עכשיו זה משה עם סוד קירון הפנים שלו מול פרעה וקשיות העורף שלו והכבדת הלב שלו. הכביד את ליבו. הדרך עכשיו, מה שמשה בעצם קיבל כאות בהתחלה, זה שאפשר להפוך את הנחש, כי כל עניין הקשיות העורף, כל עניין האובר חומר בא בגלל הנחש הקדמוני. ולכן פרעה הוא התנין הגדול הרובץ בתוך יעוריו, והוא התנין, הוא הנחש, שהמטה בא עכשיו להוציא את הקדושה מתוך הטומאה של מצרים. את הקדושה זה בני ישראל, שהם אמנם בני האדם הראשון, שחטא בחטא הנחש, אבל הם עברו את התהליך של הזיכוך בעבדות ושיעבוד מצרים, ויצאו ממצרים. יצאנו מזה. יצאנו מטומאת מצרים. זה בעצם סוד הגאולה, פחות או יותר, כמו שהוא בא לידי ביטוי, בפרשיות האלה, פרשת וערה ופרשת בו, שבהם יש את 10 המכות, שעניינם היה להוציא את ניצוצות הקדושה שנפלו לתוך קליפות הטומאה. פחות או יותר אלה הדברים שחשבתי להעביר היום, בנושא של פרשת השבוע. אז אנחנו נגמלנו מהעונש של חטא האדם? לא. מבחינה מסוימת כן. כמו שאמרתי, זה תהליך. יכולנו לגמור אותו הרבה יותר מוקדם, לא גמרנו אותו. אבל נגמלנו עכשיו העונש השני, אנחנו צריכים לגמל. מה את מתכוונת? היה העונש של האדם הראשון, ועכשיו אחר כך היה של עגל הזהב. נכון. ועכשיו, בגלל חטא העגל, ובגלל חטא אדם הראשון, התהליך הוא יותר מורכב. זאת אומרת, היעד בסופו של דבר יושג. הוא יכל להיות מושג בשתי רמות, בשתי פעימות, מזמן. אם אדם הראשון לא היה חוטא, כתוב בספרי קבלה ככה, כתוב ברמח"ל, שאם אדם הראשון לא היה חוטא, לא היה אוכל מעץ הדעת טוב ורע ביום השישי,
כמו שכתוב במדרש. אדם הראשון נברא ביום השישי, הצטווה ביום השישי, חטא ביום השישי וגורש ממצרים, מגן עדן, באותו יום שישי בלי לראות את השבת. אם אדם הראשון לא היה חוטא, כל מה שקורה עכשיו ב-6,000 שנה לכל בני האדם בעולם היה קורה ביום אחד. אז זה היה מצב אחד, זו הייתה פעימה ראשונה, אפשרות אחת, הוחמצה. הפעם השנייה הייתה יציאת מצרים, מתן תורה, ואז בא עגל שעשה משהו לא דומה לגמרי, אבל מקביל. אני אמרתי אלוהים, אתם אומר הקדוש ברוך הוא, אכם כאדם תמותו. עדיין יש לנו את עץ החיים, שזה התורה. ועץ החיים זה לא עץ החיים שבגן עדן, אלא עץ חיים שעניינו לתקן התורה או הנחיות התורה, לסלק את זוהמת הנחש. אנחנו הבאנו על עצמנו את האובר חומר של זוהמת הנחש, אנחנו צריכים במו עבודתנו לסלק את זה. ולכן זה נעשה במסגרת הזמן, שבו כל אחד ואחד מבני אברהם, יצחק ויעקב, יש לו את הזמן בעולם הזה, לסלק את מה שהוא יכול לסלק. ובבוא הזמן בתחילת המתים, לפי מה שהוא סילק, לפי אותה כמות ואיכות, quality וquantity של הסילוק שהאדם עשה בימי חייו של זוהמת הנחש, ככה יהיה לו את מדרגת הקיום הנצחי לנצח נצחים, ואז בעצם תושג אותה מטרה ראשונית שהייתה בתכלית של הבריאה מההתחלה. טוב, אז אלה הדברים. תודה רבה לכם על ההקשבה.